אתם מאזינים לתוכנית השיטה עם איציק מצרפי. בואו נדבר על המשבר במערכת החינוך, זה שהולך ומתעצם, או לפחות אלו הקולות. הסתדרות המורים תשבית את הלימודים ביום שני הקרוב. בשעה אחת, וכאמור בשעה הזו, עובדי ההוראה יפגינו ריקי ממן, עמיתת מחקר בפורום קהלת ופרשנית כלכלית במקור ראשון. ערב טוב. ערב טוב, איציק. יותר ויותר כלכלנים טוענים שההסתדרות המורים היא דווקא היא זו שיוצרת את המשבר במערכת החינוך. ואתם בפורום קהלת, יש לכם דרך, יש לכם רעיון איך להגיע לפתרון. עכשיו, לפני הכל, מישהו אצלכם פעם אמר לי, אהוב את המלאכה, אוסנה את הרבנות, לא נאמר את השם שלו. ויכול להיות שזו האג'נדה, והפתרון שלכם בעצם הוא לא איזשהו פטנט שהמצאתם? כן, לא המצאנו שום דבר. בגדול יש כאן בעיה מאוד ברורה של מבנה שכר שהוא מאוד מאוד נוקשה ומאוד מוטה לפי ותק. זאת אומרת, מורה מתבגר בשנה ומקבל תוספת שכר, ומתבגר בעוד שנה ועוד תוספת קטנה, וככה לאורך הרבה מאוד שנים, כמעט 40 שנה, זאת אומרת 36 שנה של תוספות שכר לפי ותק, ולא לפי מצוינות או ביצועים או יכולות או כישורים, וזה בעצם מכתיב את מערכת התמריצים במערכת. זאת אומרת, אין תמריץ להצטיין, אין תמריץ להשקיע, אין תמריץ להיות טוב במיוחד, כי השכר לא נקבע לפי הדברים האלה. זה חוקים בסיסיים של כלכלה התנהגותית. ובעצם שם צריך לשפר את המערכת. צריך לייצר מערכת תמריצים חדשה, וזה אפשר לעשות עכשיו בהסכם השכר. מתי אמור להיחתם הסכם שכר? את יודעת לומר, או שיש כבר הסכם שכר רק שאף אחד לא אוכף אותו? אז לא, הסכם השכר עם הסתדרות המורים, זאת אומרת המורים של גני הילדים, חטיבות הביניים ובתי הספר היסודיים, הוא פג תוקף כבר מ-2019, ומאז בעצם אמורים לדון עליו. היו סדרה של מערכות בחירות שלא אפשרו לחתום על הסכם, ועכשיו בעצם נמצאים במסע ומתן עם הסתדרות המורים על ההסכם הזה. אין לו תאריך יעד, בעיקרון רוצים לחתום, כולם רוצים לחתום על ההסכם, אבל לא מצליחים להגיע להסכמה על, בדיוק על הנקודות שאמרתי. זאת אומרת, הסתדרות המורים רוצה לתת תוספות שכר גורפות לכל המורים, ומשרד האוצר רוצה לתת תוספות גדולות יותר למורים המתחילים, הוא רוצה לתת תוספות למורים שעושים תפקידים ומשקיעים יותר זמן. רגע, מה שאתם אומרים, בעצם האוצר, מה שאתם אומרים, האוצר בעצם לוקח את הכסף, אומר, אני מוכן לתת כסף, אבל אני מוכן לתת אותו בצורה מתוחכמת. אתם אומרים, אנחנו רוצים את העלאת שכר באופן רוחבי, ולא בהכרח מגיע לכל מורה להעלאת שכר. כן, אנחנו אומרים שזה צריך לתת את הכספים בצורה חכמה שתעשה את המערכת כמה שיותר טובה, אוקיי? שתשפר את האיכות בתוך המערכת. וזה, עכשיו, אנחנו יודעים שיש בעיה מאוד מאוד גדולה עם מורים חדשים. השכר שלהם מאוד נמוך. הם עובדים בדרך כלל גם במשרה חלקית, הם לא מתחילים במשרה מלאה, שמוריד עוד יותר את השכר שלהם, ושם בעצם דרושה התוספת הגדולה. אם נותנים 10% תוספת לכולם, אז מורה שמרוויח 17,000 הוא יקבל תוספת נאה, אבל מורה שמרוויח, מורה מתחיל שמרוויח 4,500 שקל יקבל תוספת קטנה. ואנחנו מציעים לעשות את זה הפוך, בעצם לתת את התוספות המשמעותיות יותר למורים הצעירים, ולפי תפקידים ולפי מקצועות נדרשים, זאת אומרת מקצועות שבהם חסרים מורים, ולתת כסף בצורה חכמה, זה לא סתם להוסיף בצורה גורפת לכל המורים. עכשיו אם אני אשאל אותך, אני אתמול קצת הקשיתי על נציגת הסתדרות המורים כאן, בשאלת השאלות, איפה הייתם עד עכשיו? למה מורה עם ותק של 8 שנים מרוויח עדיין 7,500 שקלים? השאלה אם יש תשובה הגיונית לעניין הזה מהצד שלכם כחוקרים את הנושא. אני חושבת שיש פה, זה בעיה גורפת עם ארגוני עובדים באופן כללי. אתה תמיד רואה שמעדיפים מנגנונים שקשורים לוותק, זה קורה כמעט בכל ארגון עובדים, אתה רואה שהשכר תמיד נקבע לפי ותק, או שזה הגורם העיקרי שמגדיל את השכר. אני חושבת שיש כאן, קודם כל זה אידיאולוגיה, שכולם צריכים לקבל אותו דבר, ולא עושים דיפרנציאציה לפי איכות, או לפי יכולות, או לפי ביצועים, וגם אני חושבת שיש פה גם אינטרס ארגוני,
בסוף מי שמצביע להסתדרות ומי שמעורב בהסתדרות ומי שמשפיע בהסתדרות זה יותר המורים הוותיקים. המורים הצעירים פחות משפיעים, הרבה מהם גם נושרים במהלך הדרך, ובאופן כללי הם כאילו אוכלוסייה שפחות... אבל למה הם נושרים? יאמר לך המורה שמאזין עכשיו, אני נושר, כי לא משלמים לי, כי אני לא יכול לחיות מהשכר הזה. בדיוק, ואני אומרת, האינטרס של ארגון המורים כארגון, של הסתדרות המורים כארגון, הוא פחות לדאוג למורים הצעירים, והוא יותר לדאוג למורים הוותיקים. יש גם יותר ותיקים מצעירים, והצעירים מתחלקים כל הזמן, זה פחות משתלם לדאוג להם ארגונית. אתה יכול לראות את זה קורה בהרבה מאוד מקומות בשירות הציבורי, יש לך דור א' ודור ב', יש לך רופאים בכירים ורופאים מתמחים, ומכירים את זה מהרבה מקומות אחרים, וגם אצל המורים לצערי זה לא שונה. למרות שבאמת צריך לתת כבוד לוותיקים, אבל בואו נחשוב הפוך, כי משהו קורה וצריך לחשוב הפוך. יש פה פערים מאוד גדולים, הפער בין השכר של מורה ותיק למורה מתחיל הוא פי שלוש וחצי אפילו, מהשכר בהתחלה. אבל יש פה איזה פער לא הגיוני, ולא יכול להיות שמורה צריך להיות במערכת 25 שנה לפני שהוא מתחיל להרוויח שכר שמצדיק פרנסה ויכולת לקיים משפחה. צריך לשנות את זה, צריך מה שנקרא להשטיח את סולם השכר, להתחיל גבוה ולהגיע לשיא אחרי 20 שנה, שזה הממוצע המקובל בעולם ולא המנגנון הנוכחי. טוב, אנחנו מחר ננסה להביא את ארגון המורים. שהמאזינים שלנו הבינו, יש הסתדרות המורים ויש ארגון המורים. אגב, היחסים שלכם עליהם דומים? ברמת התפיסה? ברמת התפיסה, כן, גם שם אנחנו חושבים שצריך להיות מבנה שכר שפחות מושפע מוותק, וגם הם כמובן חולקים עלינו בעניין הזה. אגב, גם הם הכריזו על סכסוך עבודה. כן, אבל בעניינים אחרים. הם בעניינים אחרים, לא קשור לשכר. נכון, אבל גם הם יש להם הסכם שכר שתג תוקפו, והם רוצים להתחיל מסע ומתן. אז הם בטח יחכו לחודש יולי כזה, סוף יולי כזה, בוודאי שם יתחיל העניין. טוב, ריקי ממן, פורום קהלת ומקור ראשון, תודה. תודה לך.